גם אחרי פרסום דוח החקירה משחקים בנו. מתעלמים מהמשפחות השכולות, מחיילים שנותרו פצועים. מעם שלם שמרגיש שאין לו הגנה. מה זה המקום הזה? תגיד לי. תנסה לבנות אחת. זה מה שאני אמור לעשות? אני נראה לך לחוץ? אצלי אין דבר כזה להפסיד. אתה חי בסרט, אתה יכול לבחור מה שאתה רוצה. אותו עוד אחד בתאפים פה, שמעת? זה החוצה! רגעים שרציתי להיות במקומך. כל מה שעשיתם, עשיתם יחד.